ארגנטינה וברזיל הן לא רק מעצמות כדורגל, אירועי הימים האחרונים בתקשורת הישראלית מלמדים שאולי צריך ללמוד מהדרום אמריקאים האלה עוד דבר אחד או שניים, אולי על פוליטיקאים שמנתחים נכון את המציאות, אולי אפילו על עיתונות ביקורתית ומנומקת, מיד הדוגמאות וההסברים, אבל קודם לרגעים האלה בסוף השבוע בטלוויזיה בישראל, הרגעים האלה שגורמים געגוע לימים רחוקים בהם פרשנות בטלוויזיה הייתה מקצוע מכובד. מה נותר מכל זה? הנה, תראו. אני מכיר אותה הרבה מאוד שנים, ואני רואה את התפתחותה עד כדי כך, שהיום נדמה לי שמירי רגב היא בעצם עפיפון הצתות. היא פשוט עפיפון תבערה, שהתנתק כנראה, מטייל לו במרחב, בכל מקום שהיא נמצאת היא מציתה תבערות. עכשיו, עפיפון טס בשמיים כשיש חוט ומישהו מחזיק את החוט הזה. אדוני ראש הממשלה, אתה מחזיק בחוט הזה. היא לא חייבת לשנות את עמדותיה, ממש לא. אבל למען השם, תרגיע קצת את התקלה הזאת מהטיים סקוואר, מלהשוות בין רצח י"א ספורטאים במינכן ובין מה שקרה כאן, לא ברצינות, שמישהו ישתלט על התקלה הזאת. עפיפון תבערה, תקלה. מה שמדהים בדברים האלה של רוני דניאל, זה לא רק הביטויים האלה שספק מתי פוליטיקאי שעשה דברים הרבה יותר גרועים ממירי רגב זכה להם, אלא העובדה שהדברים האלה נאמרו כשורה תחתונה לדיון שכותרתו ספורט ופוליטיקה. כאילו רגב, נפיצותה ומעשה החבלה שלה, זה בעצם כל הסיפור כאן. אז הנה תראו, מתברר שדווקא בעיניים דרום אמריקניות, כאלה שלא חוות את המציאות באזורנו מדי יום, מצליחים לראות דבר בשניים גם מעבר לכתף של מירי רגב. הנה מאמר קצר מהעיתון החשוב בארגנטינה, דקה וחצי מזמנכם, שווה כל שנייה. משחק הכדורגל בין ארגנטינה לישראל בירושלים בוטל בגלל המחאה בעקבות פעולות המדינה היהודית נגד הפלסטינים. עכשיו, כדי להיות עקביים, צריך לדמיין שהנבחרת שלנו לא תשחק גם ברוסיה, כי בקרמלין הוחלט לנקוט פעולות צבאיות בסוריה בשיתוף העריץ בשאר אסד, שגרמו למותם של מאות אלפי אזרחים סורים. היינו צריכים לשחק גם מול איסלנד, משום שכוחותיה היו שותפים לקואליציה שפלשה לעיראק ולאפגניסטן בדם ואש. גם נגד ניגריה עלה לנו לשחק במחאה על הזוועות שבוצעו על ידי ארגון הטרור בוקו חרם, שרצח אלפים, בעיקר נשים וילדים. ברור שצריך להימנע גם ממשחק מול קרואטיה בגלל הסולידריות עם הסרבים ובגלל הברוטליות הקרואטית במלחמה ביניהן, שגרמה למותם של רבים כל כך. שלא לדבר על הברית ההיסטורית בעבר בין הקרואטים לנאצים. בל נשחק גם נגד ספרד בגלל המובלעות הקולוניאליות שלה בסעות האובמליה והשערים החשמליים באתרים האלה שגורמים למותם של לא מעט מאגרים. לא נגד צרפת בגלל המדיניות הקולוניאליסטית שלה לאורך ההיסטוריה, ולא נגד ערב הסעודית בגלל דיכוי הנשים בממלכה, וגם לא נגד ברזיל ששלחה לכלא את הנשיא לולה, ובגלל העבר שלה בתקופת העבדות והאפליה שעדיין קיימת בה. על פי קו המחשבה הזה, הנבחרת גם אמורה לא לשחק לעולם בפלסטין. רצועת עזה נשלטת על ידי ארגון הטרור חמאס, שנמצא במלחמה עם הרשות הפלסטינית ששולטת בגדה המערבית. בואו לא נשתה באיש, גם לא בעצמנו, כי אנחנו לא יכולים להתמודד אפילו עם מקרים של שחיתות אצלנו. בכלל, אנחנו יכולים לבטל את הכדורגל, להיות משואה מוסרית ולהניף את גביע העולם בצביעות אוניברסלית. גביע העולם בצביעות אוניברסלית, זה בעיתון החשוב בארגנטינה, מדינה שיודעת כמה דברים על ספורט ופוליטיקה. והנה גם בברזיל השכנה, בפרלמנט של סאו פאולו, מבינים שמירי רגב זה לא בדיוק הבעיה. Futebol sempre foi visto como um meio agregador, um meio de conciliação. É presente no final do ano como uma confraternização de muitos brasileiros. Mas a notícia triste é do cancelamento do amistoso entre a Argentina e Israel, que foi cancelado em virtude de pressões da Palestina. Gostaria de perguntar aos dirigentes da Associação de Futebol da Argentina se eles vão participar da Copa da Rússia, porque a Rússia colocou as suas tropas a serviço de Bashar al-Assad e cometeram diversos homicídios na Síria. E queria saber também dos dirigentes da Federação Argentina de Futebol
o que, que eles vão fazer quando o homem-bomba se explode em meio a Israel e vira nome de praça na Palestina. E concordo aqui com o colunista do Clarim, Miguel Winaski, em que ele diz na capa da sua coluna do Clarim: já podemos abolir o futebol e levantar a Copa Mundial da Hipocrisia. Então fica esse registro aqui da Bola Fora, da Associação de Futebol Argentina, e falar que os ustedes são pelotudos. Pelotudos. Lamadnu mila chadasha. Brasil וארגנטינה, ספורט ופוליטיקה, מציאות ביקורתית ומנומקת בפוליטיקה ובתקשורת, אל מול בוטות ורדידות שמסתכמת בעפיפון תבערה.